אפליקציית Blind Maps, אפליקציה שמאפשרת לעיוורים לנווט באופן רגלי בעיר. על מנת להשתמש בפתרון זה, על המשתמש לחבר את מכשיר הברייל הייעודי שלו לשקע החשמל של הסמארטפון שלו. לאחר החיבור, אפליקציית הניווט תיפתח ויאמר ברוך הבא לאפליקציית הניווט. צהל אחד. האם התכוונת לצהל אחד? כן. פנה שמאלה. פנה שמאלה. בעוד 30 מטרים, פנה ימינה. בעוד 10 מטרים, פנה ימינה. פנה ימינה. בעוד 100 מטרים, פנה שמאלה. מחשב מסלול מחדש. פנה פניית פרסה. בעוד 60 מטרים, פנה שמאלה.